מה הייתם עושים עם אדם שניסיתם לשכוח היה מתגלה כאדם היחיד שבאמת ראה אתכם אי פעם? הסיפור הזה הוא הוכחה לכך שיש קשרים שלא נעלמים עם הזמן, הם פשוט מחכים, והסיפור הזה מראה שההמתנה בהחלט יכולה להיות שווה את זה. הגלריה נסגרת בעוד 30 יום. זה הדבר הראשון שנורה קלווי רואה כשהיא מגיעה למרידיאן בבוקר יום שלישי אפור באדינבורו, נובמבר 2019. ההודעה מודבקת על הצד הפנימי של דלת הזכוכית, מעט עקומה, מודפסת בגופן שנראה כאילו הוא מתבייש במה שהוא אומר. 30 יום. אחרי 11 שנים, 30 יום הם כל מה שמרידיאן מקבלת. נורה היא האוצרת הראשית. היא גם, ברגע זה, האדם היחיד בבניין שיודע שההודעה שם. היא מקלפת אותה מהזכוכית, מקפלת אותה פעם אחת, ומכניסה אותה לכיס המעיל שלה. היא צריכה שעה אחת לפני שתספר למישהו. רק שעה אחת להתאבל בשקט, כמו שהיא עושה הכל. מרידיאן היא לא רק גלריה. בשביל נורה, זה המקום היחיד בעולם שמעולם לא ביקש ממנה להיות אחרת. היא הגיעה לכאן בגיל 26, פרודה טריה, מושפלת מקצועית אחרי קרע פומבי מאוד עם המנטורית לשעבר שלה בלונדון. אדינבורו היא רגישה כמו מחבוא. מרידיאן היא רגישה כמו נשימה. היא בנתה את המקום מחדש מכמעט כלום, תערוכה אחר תערוכה, אומן אחר אומן, שנה אחר שנה. ועכשיו הבניין נמכר ליזם נדל"ן, ו30 יום הם כל מה שהם מקבלים. כל מה שהיא מקבלת. היא עומדת מול בד מופשט גדול, זה של צייר פיני שנלחמה 6 חודשים כדי לרכוש, כשהיא שומעת את דלת הכניסה נפתחת. היא מניחה שזה אחד מאנשי הצוות שלה. היא לא מסתובבת. ואז היא שומעת את הצדים, ומשהו בתוכה נעשה דומם מאוד. היא מכירה את המקצב הזה. לא ממהר. מעט לא אחיד בצד שמאל בגלל פציעה ישנה שמעולם לא הסביר כמו שצריך. היא מסתובבת. דניאל וס עומד בכניסה לגלריה שלה, מחזיק תיק עבודות ונראה בדיוק כפי שנראה לפני 9 שנים, חוץ מהשיבה ברקותיו ומהעובדה שהוא בבירור מופתע לראות אותה בדיוק כפי שהיא מופתעת לראות אותו. לרגע אף אחד מהם לא מדבר. דניאל הוא צייר. ליתר דיוק, דניאל וס הוא הצייר שהיה אמור לערוך את תערוכת היחיד הראשונה שלו במרידיאן לפני 9 שנים ונעלם שבועיים לפני הפתיחה. בלי הסבר. בלי קשר. פשוט נעלם. נורה נאלצה לבטל את התערוכה, להחזיר מקדמות, לנהל אסון מקצועי קטן, ולהסביר לכולם שהיא פשוט לא יודעת איפה הוא. היא מעולם לא גילתה. עד עכשיו ממש. עכשיו ממש הוא עומד בגלריה שלה עם תיק עבודות תחת זרועו והבאה מהסוג שאומר שהוא תרגל משהו בדרך לכאן וכבר שכח את כולו. נורה אומרת את שמו. לא בחום. הוא אומר את שלה. הוא אומר לה שהוא התקשר מראש. היא אומרת לו שמי שדיבר איתו לא הזכיר לה את זה. יש שתיקה שבתוכה 9 שנים. הוא שואל אם יש לה כמה דקות. היא כמעט אומרת לו. היא אומרת כן. הם יושבים במשרד הקטן שלה בחלק האחורי של הגלריה. זה עם החלון שפונה לחצר שבה מישהו שתה לבנדר שפורח בכל קיץ בלי שאיש מטפל בו. נורה מבחינה שדניאל מציץ אל החלון ההוא. הוא נהג לומר שהלבנדר הוא הדבר הטוב ביותר באדינבורו. היא כמעט שכחה את זה. הוא פותח את תיק העבודות. יש לו עבודות חדשות. 30 יצירות, בפורמט גדול, שמן על פשטן. הן יוצאות דופן. היא רואה את זה מיד, כמו שאפשר לשמוע קול ולדעת שהוא מוזיקלי לפני שתו יחיד התגבש לגמרי. העבודה שונה ממה שיצר לפני 9 שנים. כהה יותר. פנימית יותר. יש מוטיב חוזר ברבות מהיצירות, צורה שהיא לא מצליחה מיד לתת לה שם,
משהו בין דלת לחלון, תמיד פתוח מעט, תמיד עם אור בצד השני. הוא אומר לה שהוא רוצה להציג במרידיאן. הוא שמע על הסגירה. הוא רוצה שהתערוכה האחרונה תהיה שלו. נורה לא מגיבה כפי שהייתה מגיבה לפני 10 דקות, לפני שראתה אותו, לפני העבודות. היא מביטה בציורים במשך רגע ארוך. ואז היא אומרת לא שתחשוב על זה. הוא משאיר את המספר שלו. הוא עוזב. היא יושבת לבדה במשרד שלה ומביטה בלבנדר מבעד לחלון ומרגישה משהו שאין לה מילה נקייה עבורו. זה לא כעס. זו לא הקלה. זה משהו שחיכה בחדר בתוכה במשך 9 שנים, וכעת נאמר לא שהוא סוף סוף יכול לצאת. היא נותנת לו את התערוכה. כמובן שהיא עושה זאת. לא בגלל ההיסטוריה. כי העבודה ראויה לכך. היא אומרת זאת לעצמה בבירור, יותר מפעם אחת, במהלך הימים הבאים כשהם מתחילים לעבוד יחד על תוכנית ההצבה. דניאל נמצא בגלריה בכל בוקר. הוא שקט באותו אופן מסוים שאינו לו נוח, האופן שבו יש אנשים שיכולים לשתוק וזה לא מרגיש כמו היעדר. הוא שואל לדאטה על רצף היצירות. הוא מקשיב כשהיא עונה. הוא שם לב שתמיד יש לה קפה בספל קרמיקה ירוק, ואחר צהריים אחד הוא מופיע עם ספל ירוק 2 מחנות הקרמיקה שבהמשך הרחוב, כי הספל המקורי שלה נסדק והיא לא החליפה אותו. הוא לא עושה עניין מהמחווה. זה מה שתופס אותה. לא המחווה. העובדה שהוא לא עשה ממנה דבר. היא מתחילה להרשות לעצמה להיות סקרנית לגביו שוב. וסקרנות, בשביל נורה כלבי, היא מסוכנת. כי כשהיא סקרנית לגבי מישהו, היא פותחת דלתות שהיא בדרך כלל שומרת סגורות. היא מתחילה לשאול שאלות. איך היה לו? מאיפה הגיעו העבודות החדשות? איך נראו 9 השנים? הוא עונה לה. לאט. בכנות. הוא לא מציג את התשובות כהופעה. אמו עברה שבץ לפני 8 שנים. הוא חזר לציריך, שם גדל, כדי לטפל בה. הוא לא צייר כמעט 2 שנים. כשהתחיל שוב, העבודה שיצאה ממנו נראתה כך, כמו כל הדלתות הפתוחות למחצה האלה עם אור מאחוריהן. הוא עוצר כשהוא מספר לה את זה ומביט בציור שמולם. הוא אומר שהוא חושב שצייר שוב ושוב את אותה תחושה בלי להבין זאת. התחושה שלא לדעת אם מישהו עדיין שם כשאתה סוף סוף חוזר. הוא לא מביט בה כשהוא אומר זאת. הוא לא צריך. נורה חוזרת הביתה באותו לילה ויושבת במטבח שלה זמן רב. היא חושבת על הגרסה של עצמה מלפני 9 שנים. צעירה מספיק כדי להירס מנטישה. גאה מדי. מכדי לומר זאת. היא חיבבה אז את דניאל בבצמה שהפחידה אותה. כשהוא נעלם, היא אמירה את התחושה הזאת לחס בעילות מרשימה וקברה אותה תחת עבודה. היא טובה בזה. להמיר רגשות לפרודוקטיביות. זו המיומנות האמינה ביותר שלה וגם, היא מודעת לכך, הבעיה האמינה ביותר שלה. היא חושבת על מה שאמר. התחושה שלא לדעת אם מישהו עדיין שם כשאתה סוף סוף חוזר. הוא לא דיבר רק על אמו. היא יודעת את זה. היא גם לא מוכנה לדבר על זה. שבועיים אחרי תחילת ההצבה, אחד התורמים הגדולים של הגלריה מסיר את תמיכתו. זה לא בלתי צפוי בהתחשב בסגירה, אבל זה מאיץ בעיה כספית שכבר הייתה לא נוחה. נורה מבינה שאין בחובלתה לממן את הפקת הקטלוג שהבטיחה לדניאל לתערוכה. קטלוג מודפס ראוי, מהסוג שמלווה אומן אל העתיד, שמונח בגלריות ובספריות אחרות ונותן לעבודה חיים מעבר לחדר שבו היא תלויה. היא מספרת לו. היא ישירה בעניין. היא מתנצלת. הוא שקט לרגע. ואז הוא אומר שהוא יממן אותו בעצמו. היא אומרת לא שזה לא מקובל. הוא אומר לה שהעבודה קיימת בזכות הזדמנויות שאנשים נתנו לה. הוא אומר שהקטלוג אינו בשביל התערוכה. הוא בשביל אחר כך.
הוא רוצה שלעבודה יהיה אחר כך. והוא אומר זאת באופן שגורם לה לתהות אם הוא עדיין מדבר על ציור. בלילה שלפני הפתיחה, הם לבדם בגלריה ועושים בדיקה אחרונה של התאורה. רוב היצירות כבר תלויות. החדר מרגיש אחרת כשהוא מלא בעבודות שלו. הוא מרגיש מיושב. נורה מכוונת את זווית המנורה שמהציור הגדול ביותר, זה שבו מוטיב הדלת הוא הברור ביותר, כשדניאל אומר את שמה. רק את שמה. היא מסתובבת. הוא עומד דומה מאוד ומביט בה בהבעה שהיא מזהה מציוריו. אותה האיכות כמו בדלתות הפתוחות למחצה עין. משהו מוחזק לאחור ומשהו נשלח קדימה באותו זמן. הוא אומר לה שהוא מצטער. הוא אומר לה שהוא יודע שזה מאוחר ב9 שנים ושמצטער היא מילה קטנה לדבר גדול. הוא אומר לה שהוא פחד. לא רק מהעזיבה. ממה שזה אמר, שהעזיבה שלה דווקא הרגישה כמו החלק הקשה ביותר בללכת. היא לא אומרת דבר מיד. היא למדה, ב11 שנות אוצרות, שאת התגובה הראשונה למשהו אמיתי לעולם לא צריך לזרז. ואז היא אומרת לא שגם היא פחדה. שהיא הפכה את ההיעלמות שלו לסיבה להישאר סגורה. שהיא נעשתה טובה בעבודתה בין היתר בכך שנעשתה גרועה מאוד בלרשות למישהו להתקרב. שהלבנדר בחצר פורח בכל שנה והיא צפתה בו מחלון המשרד המדויק הזה ולפעמים חשבה עליו ואז הכריחה את עצמה להפסיק. הוא עושה צעד אחד לעברה. היא לא נסוגה. הפתיחה בערב הבא היא האירוע רב המשתתפים ביותר שמרידיאן ראתה ב5 שנים. העבודות עוצרות אנשים. נורה צופה בפנים משתנות מול הציורים. היא מכירה את התחושה הזאת, את הסיפוק המסוים שבהצבת העבודה הנכונה מול העיניים הנכונות. אבל הערב יש בזה משהו נוסף. משהו אישי. בסוף הלילה, אחרי שהאורח האחרון הלך, דניאל מוצא אותה בחצר. עונת הלבנדר כבר הסתיימה מזמן, אבל עדיין אפשר להריח משהו ממנו באוויר הקר. הוא שואל אם היא יודעת מה תעשה אחרי שהגלריה תיסגר. היא אומרת לא שהוצא לתפקיד באמסטרדם. מוסד גדול יותר. צעד אמיתי קדימה מבחינה מקצועית. היא עדיין לא קיבלה אותו. הוא שואל למה. היא אומרת שהיא חיכתה לראות איך ירגישו 30 הימים האחרונים לפני שתחליט מה יבוא אחר כך. הוא שקט לרגע. ואז הוא אומר לה שבסטודיו שלו בציריך יש יותר מקום ממה שהוא משתמש בו. שהוא חשב לעשות משהו עם החדרים הנוספים. שאמסטרדם לא רחוקה מציריך אם מוכנים להיות על רכבת כמה שעות בסופי שבוע. הוא לא שואל אותה שום דבר ישירות. הוא רק יוצר צורה של עתיד אפשרי ומשאיר אותה שם, פתוחה מצד אחד, אור נכנס דרכה. היא מביטה בו במשך רגע ארוך. היא חושבת על כל הפעמים שבהן בחרה בביטחון במקום בדבר שבאמת רצתה. היא חושבת על 11 שנים של לבנדר וספלים ירוקים ודלתות פתוחות למחצה בציורים שלא ידעה שהם עליה. היא אומרת לו שהיא חושבת שהיא כנראה יכולה להיות על רכבת כמה שעות בסופי שבוע. הם נשארים בחצר עוד קצת. הם עדיין לא מחזיקים ידיים. אבל הם עומדים קרוב מספיק כך שכתפיהם נוגעות, ואף אחד מהם לא מתרחק, ואוויר אדינבורו הקר מריחה קלות ממשהו שכמעט פורח. מרידיאן נסגרת ביום האחרון של נובמבר. הקטלוג יורד לדפוס שבוע לאחר מכן. על הכריכה, הערת האוצרת של נורה מתארת את מוטיב הדלת החוזר כדימוי של חזרה נבחרת. של האומץ המסוים שנדרש כדי לחזור לדבר שכמעט הרשית לעצמך לאבד. היא כותבת זאת בטיוטה אחת. היא לא משנה אף מילה. בינואר היא מקבלת את התפקיד באמסטרדם. בפברואר דניאל עולה על הרכבת הראשונה.